באופן בו אני ראיתי את עצמי, אף אחד לא ראה אותי. ובאופן בו כולם ראו אותי, אני לא ראיתי את עצמי. היה לי סוד בתוכי. יהודי, סטרייט, גיי, מי אני? Imagine you break out. Never occurred to me that I was born a mistake. עסקה עם אלוהים, בקרוב, ב-yes דוקו וב-yes VOD.